שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על נושא מאוד חשוב, טעם בחיים. היה לי תקופה שהרגשתי חסר משמעות, הרגשתי חסר טעם בחיים, וחיפשתי משהו שימלא אותי, משהו שיעניק לי משמעות בחיים, שיגיד לי, וואו, אתה חי בשביל משהו, משהו גרנדיוזי, משהו משמעותי, משהו חשוב. למה אני חי? למה... מה? מה באתי לעשות פה? ומה שעשיתי, פשוט פניתי לאל, מקור הרעיונות שלנו, וביקשתי ממנו רעיונות. ביקשתי, בואו תבקשו איתי ביחד, תן לי טעם לחיים. בדרך כלל השיחות שלנו פה שקורות לנו בתוך הראש הן פנימיות. למשל, אני לפני פגישה חשובה, מה אני אגיד שם? מה אני אגיד שם? אני מגיד שאלות פה בפנים, מה אני אגיד לו? ויש כאלה שהם ברמה יותר נמוכה שהם פשוט מאוד מחכים. הוא נמצא בבעיה והוא מחכה שיבוא לו רעיון. אמרנו שהקונספט הזה הוא כדי שאנחנו נהיה מודעים שאנחנו לא יודעים הכל. יש משהו שעוד מעט נקרא לו אל והוא כן יודע, והוא בורא לנו רעיונות. האל בורא לנו רעיונות. אז עם האל הזה שאנחנו כל הזמן רגילים לדבר איתו פה בפנים, הבנתי שאני יכול לדבר איתו גם בפה מלא. בתחום של קבלת רעיונות, אני יכול לפנות אליו. כדי לקבל רעיונות, לא פונים אליו בכל תחום. בתחום של קבלת רעיונות, בתחום של מבנה האישיות שלנו, אני יכול ליזום שיחה עם האל ולבקש ממנו. אני נמצא בבעיה עכשיו, מה הבעיה שלי? אין לי טעם בחיים. תן לי טעם בחיים. פונים לאל ו... לוקח זמן לפעמים, לפעמים התשובות מגיעות מיד, לפעמים לוקח זמן, שווה אבל לעשות את הפעולה הזאת. אז אני לא התפלספתי, אמרתי, ריבונו של עולם, תן לי טעם בחיים. לא ידעתי לפרט שזה לא ריבונו של עולם, שזה האל, האל מקור הרעיונות שלי, לא ידעתי לפרט את הדברים האלה. פניתי לריבונו של עולם מבחינתי, פניתי לבורא שברא את המציאות פה. לא ידעתי שאני פונה בעצם למקור הרעיונות שלי. שהוא יברא לי רעיונות, שייתן לי טעם בחיים. ובאיזשהו שלב קיבלתי רעיון שאומר, אם תצליח לחיות כרצון הבורא, אם תרצה לחיות כרצון הבורא, הבורא שברא את החוקים כאן ונרצה לחיות כרצונו, זה ייתן לך טעם בחיים. מה אתה עושה? אני חי כרצון הבורא. אבל מה זאת אומרת לחיות כרצון הבורא? כל דתי רוצה לחיות כרצון הבורא, מה החידוש כאן? אז החידוש כאן, אני לא רוצה לדמיין שאני חי כרצון הבורא, אלא אני רוצה לדעת בידיעה ברורה. ברגע שיש לי רב אחד שאומר צריך לעשות ככה, רב אחר אומר בדיוק הפוך, כתוב אחד אומר לעשות ככה, כתוב אחר אומר בדיוק הפוך, נהיה לי סבתוך בעניינים. איך אני יודע את רצון הבורא? אני רוצה להיות בטוח שאני יודע את רצון הבורא, אני רוצה להיות עם שקט נפשי. אני לא יכול עם כל הקונפליקטים האלה ועם כל הסתירות האלו, במיוחד שיש דברים שסותרים חוקי טבע, דברים שסותרים חוקי טבע ממש, ואת חוקי הטבע בוודאי שרק הבורא יכול לקבוע. אז ברגע שיש לי כתוב לעומת חוק טבע מוחשי ודאי, ברור לי שהחוק טבע, הקביעה שהבורא קבע בעולם, היא הרבה יותר מוחשית, היא יותר חזקה מכתובים שיכול להיות בהם טעויות דפוס, יכול להיות בהם הבנות כוזבות, יכול להיות בהם אמונות כזב וכל מיני שיבושים אחרים. עשו כל מיני עיוותים, יכול להיות אלף אחת דברים, זה כתוב, הוא לא מוחשי כמו חוק. אז אני הגעתי למצב שחיפשתי דרך להיות בטוח, לסלק את הספקות ולהיות בטוח בדרך. הבנתי שכל קביעה שיש בטבע היא באה לייצג חוק. למשל, קבוע שיש מהלך יום ומהלך לילה, אז זה קביעה, נכון? מה החוק שהוא בא לבטא? חוק צריך לישון בלילה. בלילה יש חושך, בחושך אתה מרגיש נוח לישון, לעצום עיניים ולנוח. או למשל, קביעה שהתפוח נושר מהעץ, הוא כבר מראה לך מה אמור להיות. התפוח אמור להיכתף, אם לא תקטוף אותו, הוא ינשור לבד מהעץ. אז מה החוק פה? צריך לקטוף תפוח. כבר כשהפרי בשל, נכון לקטוף אותו. זאת אומרת שמאחורי כל קביעה בטבע, מסתתרת סיבה. סיבה שמבטאת חוק. ואז אנחנו יכולים ללמוד מחוקים פשוטים, להבין מהם את רצון הבורא. ואז אתה מקבל סיפוק, אתה מקבל מרגוע. גם אם
יהיו כמה אנשים שונים שיסתכלו על אותו חוק, הם יגיעו לאותם מסקנות. ואם מישהו פספס איזשהו קביעה, מישהו פספס איזשהו כיוון הסתכלות, אתה יכול להעיר את עיניו, להגיד לו, פספסת, ואז הוא מיד יתעורר. מדובר פה על דרך הרבה יותר מוצקה והגיונית ומרגיעה. אז מה זה לחיות כרצון הבורא? הבורא מה שקבע את חוקי המציאות כאן, מה טוב ומה רע, מה ממשיך חיים, מה גורם מוות, מה יוצר מחלות, מה גורם נזק סביבתי, מה גורם איסורים ומה גורם הנאה ואושר. אז אם אני אחיה כרצונו, בטח הוא רוצה שנהנה פה בחיים, אני אחיה הכי טוב שבעולם. אני אהנה מכל רגע בחיים. אז אני התחלתי במסע של חקירה לחקור את רצון הבורא. וכבר אמרנו, כל הדתיים חושבים שהם חיים כרצון הבורא. אני נולדתי למשפחה דתייה, מה כל כך חידוש לחיות כרצון הבורא? אני רוצה לדעת לחיות כרצון הבורא בלי קונפליקטים, בלי שיהיה רב אחד שיגיד לי ככה ורב אחר שיגיד לי בדיוק הפוך. כתוב אחד שמתחיל, הפשט שלו מתחיל מדרש, והדרש לא פשוט בכלל, והכתובים סותרים אחד את עצמם, כתוב אחד אומר לך מצווה לאכול פירות, מכתוב אחר אין מצווה לאכול. כל מיני קונפליקטים. אני רוצה דרך שקטה, דרך מבוססת, דרך הגיונית. לדעת, בידיעה ברורה, אני חי כרצון הבורא עם לב שקט, עם מצפון נקי. אז מה שהוא רוצה אני רוצה, ואני רוצה לדעת להוכיח את רצונו. לא סתם לחיות כרצונו ולהיות בפנטזיה, אני חי כרצון הבורא ובסוף אולי אני לא חי כרצונו, אלא רציתי יכולת להוכיח שאני חי כרצון הבורא, כדי שנוכל להתמודד עם אנשים. בא לי בן אדם, אומר לי, תשמע, איך אתה יודע שאתה חי כרצון הבורא? בא, מוכיח לו, אתה יודע, יש את החוק הזה, החוק הזה, אתה רואה את החוקים, אתה חווה אותם כמוני, אני יכול להסתמך על חוויות משותפות של כולנו, וככה להיות בטוח שאני מציאותי, ולא חווה חוויה פרטית, מוזרה, שונה מאחרים, שאחרים לא חווים אותם, ואז משהו פרטי ולא אוניברסלי. חוויות פרטיות יכולות להיות מבלבלות, למשל הזיה או כל מיני דברים כאלו, זה חוויה פרטית, אבל ברגע שאתה נשען על משהו קולקטיבי, משהו שכולם חווים אותו, אז אתה יכול להיות יותר מבוסס, אתה יכול להיות יותר בטוח בדרך שלך. אז זהו חברים, אני עד היום חוקר ו... מנסה לחפש חוקים, מחפש היגיון, מחפש בכל מיני תחומים בחיים, לוודא שאני לא משחית שום דבר, שאני לא הורס לבורא את הבריאות שלו, הוא תכנן שיהיו בריאות בעולם, אני לא יהרוס לו אותם, זה נותן לי סיפוק. לכן, אני מנסה ללמוד מחוקים פשוטים שכל אחד יכול להבין אותם, להבין מהם את רצון הבורא. מה זה שיש יום ויש לילה, למה? למה הוא עשה סדר יום וסדר לילה? הוא רוצה שאני ישן בלילה, אז אני ארגיש סיפוק שאני ישן בלילה, אני עושה את רצון הבורא. אם הוא רוצה שאני אהיה בלילה, יש אנשים ש-40 שנה לא הצליחו לישון. זה מחלה נחשב, לא מצליחים לישון. לברר את רצון הבורא בכל פרט בחיים. אני אוכל, לאכול כרצון הבורא. אני נושם, לנשום כרצון הבורא. לנשום דרך האף ולא דרך הפה. יש לנו כבר אף, אז הוא לא סתם. לעשות כל פעולה זה ממלא אותי. כל דבר קטן כזה שאני עושה אותו נכון, זה ממלא אותי ונותן לי סיפוק. וואו. אתה טוב, אתה מושלם, אתה פחות גרוע, אתה בסדר, זה ממלא, זה נותן לי משמעות, זה נותן לי סיפוק. מי שאין לו את הבורא, מי שלא תפס שיש בורא לעולם, אז זה לא יותר קשה בחיים. אבל גם כן הוא יכול להסתכל על חוקי הטבע בלי קשר לבורא בתור התחלה. להבין שחוקי הטבע מגדירים מה טוב ומה רע, ולחיות לפי חוקי הטבע. לא להשחית שום דבר, לא להרוס. שום דבר, לא לעשות נזק אקולוגי, לא להרוג חיות, להתחשב בכולם, כי אם הטבע טבע בחיות רצון לחיות, אם תאכל בשר, יהיה לך מחלות וכל מיני דברים כאלו כדי שתבין שטעית. הטבע הוא כזה שהוא לא סותר את עצמו. אם טבוע בחיות רצון לחיות, כי לא נכון לאכול חיות. אם תאכל אותם, יהיה לך חלבון מן החי, חלבון מן החי גורם לחומציות בגוף, חומציות בגוף, אוסטופורוזיס, מחלות, עניינים, זה נקרא אוכל, שהאוכל אוכל אותך בחזרה. אז להבין שחוקי הטבע לא סותרים את עצמם, הם מאוד פשוטים, רק צריך להתבונן בהם ולהבין מהם
את הדרך הנכונה איך לחיות טוב בעולם. וזהו. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עשה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!